אוקיי חברים, אני פה עושה עוד סרטון שאנחנו נוסעים באופניים. היום אנחנו ניסע בבית ספר. הנה אני נתקע. אז אנחנו נעשה משהו מטורף שזה זה. אתם רגע. הופה. אתם איך עושים את זה? נכון שאתם עושים על האופניים. תעלו למעלה, כאילו תעלו, ואז את הגב תרדו איתו למעלה, ואז ישר עם הידיים את הכידון להרים למעלה. ואז יצא את הדבר הזה. הופה. הופה. עכשיו אז תעשו סרטונים ביוטיוב, שאיפה שאני עושה, אני אראה את זה. ביי.